עכשיו אנחנו לפרטים חדשים בפרשת ההטרדות המיניות של הסוהרות בידי מחבלים בשירות בתי הסוהר. הפרשה הזו הולכת ומסתעפת. לירן לוי כתבנו, שלום, לילה טוב לירן. לילה טוב אמיר. אתה חשפת את הפרשה הזאת כאן בשבוע שעבר, סערה גדולה במהלך כל סוף השבוע בעקבות הפרסום הזה שלך, והערב, למעשה ממש כעת, אתה מביא לנו פרטים חדשים בפרשה הזאת, לירן. כן, אז אנחנו לאט לאט חושפים עוד ועוד פרטים בפרשה הזאת, אמיר, שלא מפסיקה לרדת מהכותרות, ועכשיו אנחנו יכולים לספר שאחת המתלוננות, לאחר שהתלוננה מספר פעמים שהמחבל, הטלה, מטריד אותה מינית, התלוננה בפני הסגל, בפני קצין המודיעין. מה שעשה אותו קצין מודיעין במקום לטפל באותו מחבל נאלח, הוא פשוט העיף אותה, אין מילה אחרת לומר, למתקן כליה אחר של שירות בתי הסוהר, במקום אחר, משהו שהוא בניגוד לרצונה, משהו שהיא בטח לא ביקשה, והנה אמיר, ככה בדיוק טיפלו בשב"ס במקרה הזה. בואו נחזור שוב על הכותרת הזאת לירן שאתה מביא לנו הערב. סוהרת שהתלוננה על הטרדה מינית מצד אותו מחבל, הוא עברה לשירות במתקן כליה אחר. ממש ככה היא עברה, בניגוד לרצונה, בניגוד למה שהיא ביקשה, היא בסך הכל ביקשה לעבור, לעבוד באגף אחר, ו... אם תרצה אמירה, כן. הפרסום הזה מסרטט לך את ההתנהלות ומה קרה בתוך שירות בתי הסוהר. תראה, אין טעם שנתחיל עכשיו עוד הפעם לחזור על כל הסיפור ועל כל העדויות, הכל כבר מוכר, אבל בשורה התחתונה אנחנו יכולים לומר שאם בשבוע שעבר דיברנו על מתלוננת אחת, אחר כך חשפנו עוד אחת, הערב חשפנו במהדורת החדשות שיש כבר לפחות ארבע סוהרות, אמיר, לא פחות, ארבע סוהרות שהוטרדו מינית על ידי אותו מחבל. וכמובן גם, אנחנו כל הזמן מדברים על ההטרדה המינית, אבל אני חושב מעבר להטרדה מינית, שזה דבר חמור מאוד, יש פה גם את הסיפור של לכאורה כמובן, אותו קצין מודיעין השתמש בהן, השתמש באותן הבנות, שלח אותן אל המחבל בשביל לקבל מידע, בשביל שקט תעשייתי, בשביל אלף ואחד אינטרסים שמשרתים אותו בצורה שהיא מאוד מאוד לא הולמת. תרשה לי לחדד את הנקודה הזאת לירן ולומר, אולי קצת בבוטות, אבל צריך לומר את הדברים, פשוט סרסר בהן, בתוך כותלי בית הסוהר באותן סוהרות, ובעקבות הדברים האלה צריך לומר מחר דיון בוועדה לביקורת המדינה בראשותה של חברת הכנסת שלי יחימוביץ', בהמשך השבוע גם דיון בוועדת הפנים, הכל בעקבות החשיפה הזאת שלך. נכון. ואנחנו רוצים ללכת אל הדברים שהבאת הערב במהדורת, כן, החדשות, עדות חדשה? נכון, זה עוד דבר אחד, שזה עוד עדות של גורם בתוך שירות בתי הסוהר, שבעצם מסרטט לך, אמיר, ולצופים, איך בדיוק התנהלו הדברים שם, ומה מבקש אותו קצין מודיעין ממנהל המשמרת, כאשר הוא מבין שאחת הבנות, אחת הסוהרות, מבקשת לצאת מהעבודה שם, כן. מה הוא מבקש? אני נשארתי חסר מילים. בוא הנה. נראה. על הקצין שקוראים לו... זה טפלון, הוא לא שום דבר, הוא לא שומר אצלו. אם יש משהו שהוא חושב שעלול ללכלך אותו באיזושהי צורה, ישר הוא מעביר את זה עליו והוא מדווח לכולם, כן, כמו שצריך. ומה שהוא עשה פה ברגע שהוא ראה ש... שמה לב פה למשהו, היא באה אליו למשרד ואמרה לו, למה אני עובד באגף 5? מה לי באגף 5? אז הוא אומר לה, זה לא אני, זה... חכי שנייה, בואי, אני אתקשר אליו גם. התקשר ל... והפדיחה, שהוא הבין גם שהסוהרת לידו, עשה עוד יותר פדיחה, הוא אומר לה, אז את מי אתה יכול להביא למישהי אחרת? לא להאמין, לירן. תביא לי מישהי אחר. טוב, אותו קצין מודיעין היום, מודיעין בשב"ס, מקורבים לנציבת השב"ס, עפרה קלינגר, אומרים שהם השעו למעשה את אותו קצין מודיעין לאחר שחשדות נגדו התבסס, איזשהו חשד סביר מהתחקיר שאלינו, התבסס, כן, חשד סביר, ולכן היום הוא הורחק עד מתפקידו, עד לסיום החקירה. מחר, לפי הדיווחים שאנחנו מקבלים, גם תהיה שיחה למפקד הכלא, ותשמע, מילה לסיום, לא כל שירות בתי הסוהר הם כאלה. צריך לומר ששירות בתי הסוהר זה גוף נפלא שעושה עבודה חשובה מאוד ולא צריך להכפיש את כולם, אבל אין ספק שלא צריך לטטא את הדברים מתחת לשטיח. וצריך לומר עוד מילה אחת ברשותך, שדובר שב"ס ובכלל שב"ס לא מתעלמים עכשיו מהדבר הזה, מטפלים בזה בשיא הרצינות, והם גם לא מפסיקים, צריך לומר, להשאיר אותנו, גם אותנו, בכלל את התקשורת, במידע, בצעדים ובכל מה שהם עושים, והשקיפות הזאת בימינו ראויה לציון. חשוב מאוד שתהיה כאן שקיפות בפרשה הזו, וגם כמובן טיפול
טיפול מעמיק במי שצריך. ומחר, אמיר, חקירת משטרה, אני כבר יכול לומר לך, שמספר מעורבים מחר יגיעו ליחידת להב 433. תודה, לירן לוי. גונדר בדימוס, לומר טוויזר, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. לשעבר מפקד כלא באר שבע, כיהנת גם כראש מנהל ביטחון האסיר בשב"ס. שלמה טוויזר, לפני שננסה להבין איך בכלל קורה דבר כזה בתוך כותלי הכלא, אני רוצה בעיניים המקצועיות שלך, מה אתה למד מהפרשה הזאת? אני בהלם. אני כמו כל אזרח אחר שקראתי את הידיעה הזאת, שאלתי את עצמי האם זה נכון או לא נכון. אבל השאלה נשאלת, מה הביא אותו קצין מודיעין, אם אכן מה שהיה היה, להביא את קצין המודיעין לפעיל סוהרות באגף, שזה לא סמכותו אגב. מי שמשבש סוהרים באגפים, זה קצין משמרת, זה קצין הביטחון, ולקצין מודיעין אין לו שום גישה. כלומר, אתה אומר, על סיפור ההטרדות הזה, יש כאן עניין בכלל של סמכויות, שזה בכלל לא תפקידו של קצין המודיעין. אני אמשיך ואני אפתח יותר מזה. כן. ואני אומר, רבותיי, אם הקצין מודיעין אכן עשה מה שעשה, מה הוא חיפש עם ככה? שקט. שני הצדדים רוצים שקט. אם אכן הוא שלח סוהרות לאגף איפה שנמצא אותו מנהיג, אסיר ביטחוני, ואנחנו יודעים טוב מאוד, שמבחינת מודיעין... שלח על פי בקשתו, על פי בקשתו של המחבל. זה עוד יותר חמור, שאתה אומר שאני, אותו מחבל, אותו מנהיג, מבקש מקצין המודיעין שלח לי, זאת אומרת, יש משהו, תן לי לכך. תן לי את הסוהרת, אתה תקבל שקט. וכאן השאלה נשאלת, איך קצין המודיעין עשה את הדבר הזה? כנראה, שהוא רצה להוכיח לפיקודים שלו, שאצלו הכל שקט. כי קצין המודיעין הוא מביא את המדעים, והוא דואג שהכל יהיה בשקט, שהכל יהיה שקט. אז עכשיו אני רוצה לדבר איתך על שני אלמנטים. קודם כל, הרצון הזה לייצר שקט בתוך האגפים של שירות בתי הסוהר, שזה, אתה יודע מה, יש מי שיכול להסתכל על זה בעיניים מקצועיות ולומר, כל הכבוד, אולי זה חלק מהתפקיד של השירות, אבל השאלה, מה המחיר של הדבר הזה, ומה האמצעים שאתה משתמש בהם להשיג שקט מול מחבלים, מול אסירים ביטחוניים? תראו, רבותיי, אני פעם ניהלתי בתי סוהר שיש להם ביטחונים, וישבתי, הייתה לי שיחות איתם והכל. אם יש להם מטרה אחת, הם מודיעים בשיטת הנקניק, כל פעם חותכים עוד צעד, משיגים עוד צעד ועוד צעד. זה המטרה שלהם. הם משחקים, שנינו משחקים באותו מגרש. הוא רוצה להשיג יותר מטרות לטובתו, אני רוצה שיהיה שקט. ומה זה השקט הזה? תראה, איך מודדים מנהל בית הסוהר? איך מודדים מפקדי למעלה? מה קרה בארגון? אני שואל את עצמי, אם באמת מה שדובר כרגע, ואני אומר כל הכבוד, גם לתקשורת ולכולם שדיווחו על הנושא הזה. לירן לוי, כן, שלא יורד מהסיפור הזה. להוריד את הקומה לפניו. אם יש דבר כזה, אבותיי, זו רעידת אדמה קשה מאוד לשירות בתי הסוהר, כי אני כואב לי. בשירות בתי הסוהר יש אנשים טובים מאוד, נפלאים מאוד, ויכולים להביא את שירות בתי הסוהר לעמדה שיכולים לשרת את המטרה לשם מה הוא נמצא שם. שלמה טוויזר, אבל כמה השקט הזה מול האסירים זה באמת בסמכותם של מפקדי בתי הכלא, מפקדי האגפים? הרי בסוף יש מדיניות של שר לביטחון פנים, יש מדיניות של ממשלה איך לנהוג, אנחנו מדברים כאן על מחבלים, וראינו את השר ארדן ביד מאוד קשה כלפי האסירים הביטחוניים לפני שנה, אז מה קרה מאז? בוא נגיד לך מה שאני למד דבר אחד, כל מה שהפוליטיקאים מפרסמים ברדיו ואומרים, אני לפני שנתיים, גם לפני שלושה חודשים, אני התראיינתי את זה בערוץ אחר, ואני אומר, פוליטיקאים, זה בדיוק מה שקרה שם ארגנטינה, תעזבו את שירות בתי הסוהר לנהל את בתי הסוהר כפי שהוא יודע. ברגע שהפוליטיקאים אני הייתי שם. כל דיונים של הביטחונים, זה רק עם השר וכו' וכו'. הכל, כל אחד יש לו אינטרס. אני רוצה קצת שקט, יש אולי שיש מטרה, מסתתרת אחרי זה ואני יודע, ואני לא רוצה לדבר אליה בפומבי. ולכן אני אומר, צריך לחשוב טוב, מה אנחנו עושים כרגע, מה שנפגע הכי הרבה, זה תדמיתו של אותם שירות בצהר, אותם סוהרים שעושים עבודה אילאית, אותו קצין מודיעין, שהוא ביצע את המעשה הזה, כנראה שהוא עשה אותו בשביל מטרת, כדי שהמפקדים שלו יראו שהוא עובד יפה, כן. יש שם שקט, אבל לא ידע שזה משיק. טוב, מעבר לתדמית של שירות בתי הסוהר, כמובן מה שנפגע כאן בראש ובראשונה, זה תחושת הביטחון ואותן סוהרות שנפגעו מינית בכל האירועים האלה, וזה צריך להיות לנגד עינינו, כמובן בכל הסיפור הזה. אני מודה לך מאוד, גונדר בדימוס שלמה טוויזר, תודה רבה לך.